דבש אולי. בפנייה הקרובה, לימינה. שחזור שדה הקרב ב-1948 באגנוס סייד. בית הדבורה. כיכר לפניך, מאוד, 120 מטרים, זה ביציאה השלישית. נוסעים בפרטי הקיבוץ. לא כבר, בית הדבר. טוב, חני אשתיק, כי אתה עוצר. סלמה זפת, רבה לפני. הגבעה הזו היה מוצב. מיד אחרי... איפה אני הולך? בצור הסברים אני לא טוב. Didn't mean to make you cry. If I
Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me. For me, for me.